בבוקר היום, אני חלמתי חלומות מעניינים. בהתחלה תפסנו מונית כדי להגיע מוקדם, ואז גילינו שיש רק בשלוש וחצי את הרכבת לסלוניקי. ישבנו בבית קפה, גילינו שהאיירבי-אנבי שלנו הוא רק למחר. זה נשמע נורא, אני נשמעת לא טוב בסיפור, זה האמת. ואז הזמנו הוסטל, אבל לא באמת הזמנו. עכשיו אנחנו אוכלים סנדוויץ' טונה, אבל הוא לא באמת סנדוויץ' טונה. אנחנו פה שבוזים, אין לנו מקום. מסתבר שלא ביצעתי את ההזמנה כמו שצריך. אז עכשיו אנחנו מזמינים מלון. בוטן, ארוחת בוקר בעד $8? לא. ארוחת בוקר טובה מאוד. זה מלון 4 כוכבים, אולי יותר. לא בא לי. אני חושב שזה חכם, כי לא היה לנו מקום בשל. טוב, אז תזמין. אז הלכנו 3 דקות למלון שהזמנו. לחמוד, שלא סתם תנסה להיכנס לחדרים. איזה מצחיק בול אתה. אתה נכנס פה ל... נכנסנו לחדר, כמו שאתם יכולים לראות. איזה יופי, איזה מיטה, איזה כשפה פה עקומה. די מסריח פה. מלון 4 כוכבים בסלוניקי. עשיתי שטויות, באמת, המלון הזה היה מה זה כאילו, ההוסטל היה מה זה בול, נכון? תגידי שיש שמיכת יותר רבה. כנראה שזאת השמיכה שאני אמורה להתכסות איתה. היי, צריך להתקלח מהנסיעה הזו, זה לא פחק. אבל מה, אני אכנס מהמיטה מלוכלכים? מה תצלחנו להזמין הוסטל מגניב ממש? אבל לא עשיתי את הפעולה האחרונה. כל הזיות, כאילו, לא נכון. מה מזה, הם כולו שמעתי? כאילו, נכנס, מתחיל להתגלח עם בגדים, כאילו, כאילו, לבדוק את המקלר, אני מסתפת את זה על הראש. לטפון הזה. רמוד, תצלם. זה מצלם? זה נעול עליי. מה פה זה? אבל אני לא סיימתי לאכול, אז תחכה עם הדיבור פה על ה... אנחנו הייתי בו. אני לא יודע, אני לא הבנתי את המקום. יש פה כנופיות? כמו שיש פה הרבה ים. אני לא יודע מה האזור שאנחנו. וגם יהיה לנו קשה יחסית לטייד. בחר גם לזרק לאכול. בסדר, מה זה שלנו מאוד דירה? צריך להבין איפה היא. יש לי יותר מדי אחריות, שאני חושבת שאתה צריך לקחת סקוד. לא, כן, זה כאילו. אין טעות. פקד. ככה אני לומדת. תקל, מה אני עושה פה? חוויה אבל הכי כיפית שהייתה לי היום, אני אכנס לסופר הזה, לידל, אחלה של סופר. נכון. וואו, אימא. הבורקס שלקחת. אוי, בורקס תלד מושלם חם, אתה מוציא אותו כזה דרך... תדאג שם את הדברים, כי הם עשו שם מחסומים, אז אתה צריך כזה לדוג אותו. אני מזכיר לי הפעולה הזאת, הקבב. למה זה אחר להיות יותר גרוע? כן? אפילו אם לא היית עושה מיץ' טונה, זה כאילו שאני רוצה לחפש אוכל עכשיו. אני אומרת לך, את מפחיד. גם אנשים קריפים ביחד, קוראים ב-15-20. מצקי ממש מתעקש פה על לאכול את הביצה. מגלף אותם לזמן. ממש מאוד טובה. כאילו נראית משהו. אנחנו בחדר אוכל, בארוחת בוקר. שתי את כל המכסה היומית של אספרסו. אני לא רואה את זה.
מסתבר שאני צריך לאכול בשביל שניהם. זה מזכיר לי קצת המאום. כן, נראה, אבל תחיל לנו יום קשה. דבר אחרון כאן אנחנו צריכים לדעת רעבים בו. בוא נראה אם ירד לנו גשם. טה נה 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 צ'ק אוט.